שושי עובדת בגן ילדים. יום אחד הגיע שושי לגן בבגדים חדשים ויקרים. שושי סירבה לצאת עם הילדים לחצר ולתת להם לאכול, כיוון שהיא פחדה שהבגדים שלה התלכלכו. בואו נחזור לסיפור שלנו. מה קרה פה? איך שושי הרגישה? ואיך הילדים והאחראית הרגישו? מה מתאים לעשות פה? בואו נחשוב יחד, מה אפשר לעשות אחרת? תחשבו על עבודות שונות. איזה בגדים מתאימים לאיזה עבודות? מה למדתי היום? מה הצלחתי?